דלקת מפרקים פסוריאטית משלבת את מחלת הפסוריאזיס עם דלקת מפרקים. אופן הטיפול במחלה אינו מקיף ורב מערכתי, וכולל טיפולים ייעודיים לשתי המחלות וכן טיפולים תומכים. על שיטות הטיפול במחלה בסרטון הבא. דלקת מפרקים פסוריאטית היא מחלה יחסית שכיחה שפוגעת בכ0.5% מן האוכלוסייה, והיא למעשה מתאפיינת בביטויים קליניים מאוד שונים. כלומר, יש לנו חולים עם מחלה קלה, לעומת חולים עם מחלה קשה, והטיפול הוא בהחלט מותאם לחומרת המצב. ראשית כל, אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הפסוריאזיס, שזה בעצם הרקע למחלה. עד כמה הפסוריאזיס, המחלה ההורית, היא קשה, מהי חומרת מחלת המפרקים ומה האופי של מחלת המפרקים, האם היא ממוקמת למפרק אחד או למספר רב של מפרקים, האם היא מערבת את האגן וכן הלאה. אנחנו צריכים לעשות הערכה כוללנית של החולה, האם הוא סובל מתסמונת מטאבולית, מהשמנת יתר, שומנים גבוהים בדם, האם מצבי דחק משפיעים על המחלה, ואחרי שאנחנו עושים הערכת מצב, לנסות להתאים את הטיפול לחולה. אז בחולים שיש להם מחלת עור קשה, יש לנו אמצעים רבים לטפל. יש אמצעים כמו פוטותרפיה למשל, שהם מיועדים בעיקר לטפל בעור, אבל במקרים בהם מחלת המפרקים משמעותית, הפוטותרפיה לא משפיעה על המפרקים, ולכן אנחנו נרצה לבחור טיפול שמשפיע על שני ההיבטים של המחלה. ויש לנו תרופות אחרות רבות שיכולות לעזור להיבטים השונים של המחלה. אם למשל החולה סובל ממחלה קלה, כמו למשל ברך נפוחה, אנחנו נתרכז בעיקר בטיפול מקומי, הזרקה של סטרואיד לברך, נראה איך הוא מגיב, ובהתאם לזה אנחנו נמשיך הלאה. אם לעומת זאת החולה סובל ממחלה רב-מפרקית, אז אנחנו ננסה שימוש בטיפולים תרופתיים, ואנחנו נתחיל עם תרופות ממשפחת ה-DMARDs, אנחנו קוראים להם, שזה ראשי תיבות של Disease Modifying Drugs, תרופות שמשנות את מהלך המחלה. אלה הן תרופות ותיקות שמוכרות כבר עשרות שנים, ושבהחלט יכולות לשפר את מחלת המפרקים וגם את מחלת העור. אם החולה מגיב לטיפול, מצוין. אם לא, אז אנחנו נמשיך הלאה בטיפול הביולוגי. אגב, חשוב לציין שבחולים שבהם יש מעורבות של האגן, אז מראש הטיפולים מהדור הקודם, שמשנות את מהלך המחלה, ה-DMARD שציינתי קודם, לא כל כך מועילים, ואנחנו נעבור די מהר לטיפול הביולוגי. אז מהו טיפול ביולוגי? טיפול ביולוגי הוא למעשה טיפול שפותח על בסיס ההבנה של מה שקורה בדלקת המפרקים, כלומר התהליך הביולוגי עצמו, ועל בסיס ההבנה הזאת פותחו תרופות מכוונות לנטרול אותם הגורמים האחראים לדלקת. לדוגמה, אנחנו יודעים ש-TNF-alpha הוא חלבון שנמצא ברמה גבוהה בדלקות מפרקים שונות וגם בדלקת מפרקים פסוריאטית, ולכן פיתחו נוגדן שמנטרל את ה-TNF-alpha ועל ידי כך מוריד את הרמה שלו ומשפר את הדלקת. וכך בעצם פותחו מספר תכשירים, יש לנו היום בקבוצה של הטיפולים הביולוגיים מאנטי-TNF, כשמנטרלים את ה-TNF-alpha, יש לנו 5 תכשירים שכולם נמצאו יעילים ומועילים בדלקת מפרקים וגם בפסוריאזיס. יש לנו היום בכלל דור חדש של טיפול ביולוגי לחולים שבכל אופן לא מגיבים לטיפול באנטי-TNF. יש לנו היום תרופות חדשות נוספות, שוב פעם בכיוון של טיפול ביולוגי. כך שבאמת האפשרויות הטיפוליות הן רבות מאוד, ובזכות הטיפולים אנחנו בהחלט היום מסוגלים לשפר את איכות החיים של החולים, את התפקוד שלהם ולמנוע התקדמות של המחלה.